נינטנדו חותכת $10 במשחק הדגל החדש, אבל אך ורק בדיגיטל. זה לא יעבוד, הקמעונאים כבר שוחטים את המחיר של העותק הפיזי. הנה התקציר המהיר שלנו על אסטרטגיית התמחור החדשה של נינטנדו, שפשוט הולכת לשנות את הרגלי הקנייה שלנו לתמיד. דבר ראשון, היתרון הדיגיטלי. ספלטון ריידרס, המשחק הכי מצופה לסוויץ' 2, יעלה $50 להורדה, לעומת 60 לקופסה הפיזית. תכלס, נינטנדו חותכת את קופון ההפצה. זה בדיוק כמו שחברות תעופה גובות פחות אם עשית צ'ק-אין באפליקציה במקום בדלק. יופי. אבל זה ממש לא לטובת הצרכן, נכון? ברגע שעוברים להוריד קבצים במקום לקנות קלטות, הם מחסלים לגמרי את שוק משחקי היד השנייה. הרי קובץ אי אפשר למכור הלאה לחבר. נקודה שנייה, מלחמת הקמעונאים. החיסכון הזה מדליק נורה אדומה בחנויות. רשתות כמו אמזון ווולמארט ממש לא יושבות בשקט, והן משיבות אש עם הנחות של 20% על הגרסה הפיזית. שזו אירוני מקורפת. נינטנדו ניסתה לחסל את הקופסאות, ובסוף יצרה מצב שהעותק הפיזי בקופסה יוצא זול יותר מההורדה הדיגיטלית. ולבסוף, הזווית שלנו, הישראלים. עותק פיזי בארץ תמיד גורר יבוא, משלוח, מיסים, הכל מתייקר. לכן, המחיר הדיגיטלי הבינלאומי הופך את ההורדה לאופציה הכי משתלמת בפער לשחקן המקומי. בקיצור, המהלך הזה עומד להפוך את כל משחקי הסוויץ' 2 לדיגיטליים לחלוטין. החנויות הפיזיות פשוט ירימו ידיים. אין מצב. ההנחות האגרסיביות של הרשתות ישאירו את הפיזים לגמרי בחיים. אנחנו חלוקים פה. אני אומר שהכימונאים שורדים, הוא אומר שהדיגיטל מחסל אותם. תכריעו, שורדים או מחוסלים. ועד הפעם הבאה שהטכנולוגיה תפתיע אותנו, טק פולס.